נוסעים לכיוון ריצ'מונד לראות את האזור שלמעשה אמזון פתחה פה את ה-Headquarter 2, שזה היה אחד מהדברים הגדולים והמדוברים ביותר. ממש לפני 3-4 שנים עשינו כנס בישראל שדיבר על כל הנושא הזה, שאיפה שאמזון הולכים לפתוח למעשה את המרכז שלהם, הולך לקבל בוסט מטורף, וזה גם עוד אלמנט שהוא recession proof, כי מה שקורה, גם אם עכשיו קורית מלחמה בעולם, או הדולר צונח והאינפלציה עולה, יש גורמים מקומיים שכמו שאנחנו יודעים, בסופו של דבר בארצות הברית יש, וכל סטייט מתנהג בצורה עצמאית משפעה של הכלכלה הגלובלית והכלכלה בארצות הברית, מבחינת שערי מטבע, מבחינת מחירי הנפט, שראינו שטקסס לדוגמה, יוסטון עכשיו פורחת בגלל שכל פעם שמחירי הנפט בשמיים, טקסס ויוסטון וכולי פורחים, אז יש השפעה כמובן ספציפית של הכלכלה. אבל פה לדוגמה, הנה אפשר לראות ליסינג, פה לדוגמה ב-DC, הרבה מאוד הייטק נכנס, אמזון וחברות נוספות, ומה שזה מביא שגם במידה ויהיה רסשן, אז אותם חברות למעשה ירימו את הכלכלה למעלה, כי הם עדיין, גם בזמן של רסשן, ראינו לדוגמה שבזמן הקורונה, דווקא כל החברות הייטק, הום, זום וכולי, פרחו. בזמן שתעשיות אחרות צנחו, מפעלי רכב לדוגמה נסגרו, מפעלי מזון, מסעדות, אז יש אזורים, גם מנהטן נפגעה מאוד בתיירות וכולי. אז מצד אחד פה ב-DC יש באמת הרבה מאוד תיירות, מוזיאונים שהם בחינם למי שלא יודע, אבל יש להם גם הרבה מאוד הייטק וכמובן המשרות הממשלתיות שלהם שלמעשה מרימות אותם למעלה גם במצב של ריסשן. וכמו שאמרנו מקודם, אין פה בנייה חדשה ואין פה הרבה משקיעים, רק 8% משקיעים לעומת 50-60% באזורים כמו ג'קסונוויל, באזורים כמו אלבמה. ומה שקורה פשוט עם משקיעים, ברגע שהשוק פתאום משתנה, ברגע שהריביות מתחילות לעלות, ברגע שהם החליטו שהמחירים עלו מספיק, זה ממש כמו למשוך את המפה מהשולחן והכל מתחיל להתמוטט. פשוט יש אזורים, גם איפה שאנחנו גרים לדוגמה בלונג איילנד, בניו יורק, רוב האזורים בניו יורק הם אזורים של בעלי בתים ולא של משקיעים. יש אזורים בניוארק, בסוהו וכולי, שיש שם יותר משקיעים, אבל סתם לדוגמה בלונג איילנד וגם פה ב-DC אין הרבה משקיעים. הרוב זה באמת בעלי בתים, אנשים שגרים פה ועובדים בהייטק ובמשרות ממשלתיות, וזה אומר שהם לא ימהרו למכור גם ב-recession, במיוחד שזה אנשים עם משכורות מאוד גבוהות שעמידות בפני משבר. זאת אומרת, כל עוד מדינה, כל עוד ארצות הברית קיימת, המשרות האלה יהיו קיימות והם ימשיכו לקבל את המשכורת ויוכלו להחזיק את הנכסים שלהם, ואין להם למעשה סיבה למכור. אז אין סיבה שפתאום תהיה פה נהירה גדולה של מחירה כמו שיכולה להיות באזורים אחרים כמו באלבמה, או באזורים שבאמת יש הרבה מאוד משקיעים, אוהיו וכולי. אז זה משהו שחשוב לזכור. אז אנחנו כרגע 8 דקות מהמרכז של אמזון, ונעדכן אתכם בהקדם. לראות שבהחלט תנועה פה זה אחד מהדברים הנוראים, אבל אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד ערים גדולות. ראינו את זה גם בטקסס, למרות שדלס לדוגמה מאוד מאוד ארוכה לנושא של התנועה. יש שם ממש מחלפים ב-5 רמות תלת ממד, 5 ממדים, אבל התחבורה הציבורית שם לא חזקה. ופה דווקא מי שכן משתמש בתחבורה הציבורית, המטרו פה, הסאבווי, מאוד מאוד חזק, ואין ממש סיבה להשתמש בתחבורה הציבורית. ומי שכן משתמש בתחבורה הציבורית, אז חניות פה יקרות ועלות המחיה פה
היא בין הגבוהות בארצות הברית, כמו שאמרנו, מקום רביעי, אבל יש דרכים לבוא ולחיות פה בצורה יותר זולה, פשוט לחיות חכם ופחות לנסוע ברכב ויותר לנסוע בתחבורה הציבורית. אנחנו מתקרבים לריצ'מונד. Keep right to stay on I-395 south. זה למעשה 7 דקות להדקורטר. Keep right to stay on I-395 south. הדקורטר HQ2, מה שנקרא, הדקורטר נאמבר 2 של אמזון. אפשר בהחלט לראות שכל הדרך פקקים, פקקים, פקקים. זה מבנים טיפוסיים פה כמובן ל-DC. אפשר לראות פה את המונימנטס המפורסמים. באמת? כן. וכמובן נמל התעופה מאוד מאוד קרוב לאמזון. זה היה אחד מהשיקולים של הצוות שלמעשה בחר את ה-HQ2, שיהיה נמל תעופה בינלאומי גדול. הם רצו גודל של מטרו מסוים. בגלל זה ערים מסוימות כמו ג'קסונוויל וכולי לא התאימו, בגלל שגודל המטרו לא היה מספיק גדול. Use the left three lanes to stay on I-395 south. Continue on I-395 south for half a mile. Welcome to Virginia. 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 למעשה, אנשים לא יודעים, אבל ה-H-Quarter 2 ממש על הגבול. In a quarter mile, take exit 8C on the left for US-1 toward Pentagon. הנה, Crystal Pentagon City. אוקיי? שהוא ממש על הגבול עם DC. זה הפנטגון. אתם רואים ילדים? זה הפנטגון. פה ב-9-11, גם כן, הנחיתו המחבלים מטוס על זה. על זה? הפנטגון הוא למעשה ה... שפה נפל מטוס, נכון? פה זה כל ההגנה של ארצות הברית, הצבא, הפנטגון זה... כל ההחלטות המדיניות של ארצות הברית, הביטחוניות. יכולים לראות פה פסלים מעניינים. ופה באמת יש קונדוז, יש פה הרבה חברות הייטק. זה ממש האב של הייטק. תראו איזה יופי. נשיונל איירפורט פה, צמוד. In half a mile, turn right onto 20th Street South. אפשר להבין למה אמזון בחרו את האזור הזה. תראו איזה בניינים יפים, מעניינים. Turn right onto 20th Street South, then turn left onto Southeast Street. עוד 3 דקות מאמזון. אנחנו מגיעים פה לקריסטל סיטי. קריסטל האוס. רנטל קומיוניטי. Take the next left. In 600 feet, turn right. פה בריכה לבניינים, זה יחסית בניינים פשוטים, אבל עדיין 3 דקות מאמזון. Take the next left toward 22nd Street South, then turn right. אפשר לראות פה קצת את השכונות מסביב. לא, זה מה שאת אומרת, זה נקרא fulfillment center. fulfillment זה כמו מחסן כזה עם כל הדברים של אמזון. פה זה כל האנשי מחשבים שבנו את האתר של אמזון.
או כשבונים את הטכנולוגיות של אמזון. אוקיי, יש פה מהנדסים שמרוויחים הרבה מאוד כסף. Turn left on the 23rd Street South. והסיבה שבנו את זה פה בוושינגטון DC, שיש פה אוניברסיטאות, ויש פה הרבה סטודנטים צעירים מאוד חכמים. את רואה פה הרבה חבר'ה צעירים. ואמזון רצו שיהיה להם עובדים צעירים וחכמים. אז הם בחרו ממש מקום, הם בחרו מקום שיש בו הרבה כוח עבודה איכותי. In 600 feet, turn left onto US 1 North. הגענו לאיזה רחוב נחמד, מדליק כזה. שהוא שתי דקות מהאמזון. Turn left onto US 1 North. הנה, זה הבניין, לא? כן, נראה לי, עוד לא בנו את החדש. אבל נראה לי אז שהיינו פה... מה זה? טוב, לפי המפה, זה פה ימינה, בוא נראה. עוד אחד. Turn right onto 20th Street South, then turn left onto South Bell Street. מחפשים את אמזון. לפי התמונות זה צריך להיות מדהים, אבל לא ברור אם זה כבר נבנה או עדיין לא. רואים פה מנופים. Take the next left onto South Bell Street, then your destination will be on the left. אוקיי, פה left, מה יש? מריות. קריסטל סיטי. קארי פה. אין ספק שפה בונים. מה גילינו? חנוכיות. לא גילינו אותי. הנה, אז פה כנראה בונים. הנה, זה המקום שיבנו את הבניין. יש תמונה ממש יפה, זה נראה כמו ספירלה כזאת. Your destination is on the left. אוקיי, אז פה, אז פה... כן, אבל את רואה פה אמזון. אני מאמין שפה, יש פה ממש מקום לבנייה. הולכים לעשות פה משהו יותר יפה ממה שבסיאטל. Excuse me, where is the Amazon building? This one is one of them, but you're looking for the big one? Yeah, the spiral one. It's built already? No, it's not. If you turn left at this light and keep going by, you should be able to see it, but it's still in the initial phases. It's not. So it's not here. I don't think that's it. No. So it's over there on the left? I think so. All right, thank you. No, thank you. אין ספק שאנשים פה נחמדים. דיימון אינטרנשיונל. אפשר לראות פה את השלטים של קריסטל סיטי. אפשר לראות פה את תחנת המטרו, שהיא כמובן המטרו, הסאבווי, שמאוד קרוב לבניין של אמזון. לפי ההסברים שקיבלנו, ברחוב הזה להמשיך ישר ישר ונראה את מה שהולך להיות הבניין של אמזון שעדיין לא נבנה. אוקיי, בואו נמשיך פה עוד ישר. נחפש פיגומים. מי שלא ראה איך הולך לראות הבניין הזה, מומלץ לכם לעשות גוגל HQ2. ממש ממש יפה. מה זה פה? אוקיי, ממשיכים. אנחנו רואים פה... מה זה המבנה הזה? זה רשת ברזל גדולה מאוד. יכול להיות שזה הבסיס של מה שהולך להיות המבנה של קלארק קונסטרקשן. יכול להיות שזה מה שהולך להיות אמזון. יש פה איזה רשת ברזל גדולה. או זה, או גם וגם. כנראה שמשהו מזה. בוא נראה מה עוד יש פה.
ארלינגטון פייר סטיישן. מה זה? פה יש קונדוז כאלה שבטח המחיר שלהם פוף, מחיר שכנראה אי אפשר בכלל לספור. זה ממש יושב על אמזון. מי שקנה פה, אני יודע, לפני 30 שנה זכה בלוטו כנראה. אפשר לראות שוושינגטון בניינים ומולטי פמילי הם מאוד מבנים מאוד נפוצים. הנה, יש פה כבר את הצ'רי בלוסום, זכינו. זה אמור להיות רק עוד 20 יום. לא, צריך ללכת לסדרה, יש סדרה מיוחדת. אבל הנה, אפשר לראות קצת את הצ'רי בלוסום. הנה, ופה מרימים עוד איזשהו מגדל קונדו. בואו נראה מה כתוב. דה מילטון. פנטגון סנטר. מרשלס, קוסקו, בסט ביי. אוקיי, אז זה המילטון, שגם מן הסתם המחירים שלו הולכים להיות מטורפים, כי הוא יושב ממש על אמזון. שני, נורדסטורם. יש פה קניון. יש פה קניון, כן. עוד איזה מגדל קונדוז. Excuse me? Where is the Amazon building? The what? The new Amazon building. Amazon building? It's gonna be... Sorry. It's over there? It's over there. Ah, alright. Thank you. Yeah. You can go. No, no. She wants to love it. Take a left. Take a left. Alright. Thank you. So... Gilinu, עוד איזשהו סוד לגבי Amazon.